זה היה צפוי. ארגון הטרור חיזבאללה הגיב בעוצמה לחיסול הבכיר בשורותיו נעמה נאצר. בירי נרחב לעבר יישובי הצפון. כ-200 רקטות וכ-20 כטב"מים שוקרו, במטח הכבד ביותר מאז החלה המלחמה בצפון. כרגיל, בכל פעם שיש הסלמה, חיזבאללה מרשה לעצמו להרחיב את מטרות התקיפה. הכטב"מים שוגרו לעבר עכו ונהריה, רובם יורטו, אך רסיסים נפלו על גג הקניון הישן בעיר עכו. אזרח נפגע מהרסיסים, ופונה במצב קל לבית החולים רמב״ם בחיפה. את רוב הרקטות שיגר חיזבאללה לעבר רמת הגולן, כולל ירי חריג לדרום הרמה. בשעות האחרונות פועלים שוטרי המחוז הצפוני בעשרות זירות נפילה. כתוצאה מהנפילות יש לנו ריבוי שריפות בשטחים פתוחים וסמוך למרחבים גם צבאיים וגם בקרב אוכלוסיות. עשרות רקטות יורטו נפלו בשטחים פתוחים וגרמו למספר שריפות. לוחמי כבאות והצלה פעלו שעות רבות בניסיון לכבות אותן. אנחנו עם כוחות גדולים של לוחמי אש ומטוסי כיבוי מנסים לעצור התפשטות. אני מאמין שבשעות הקרובות נוכל להשיג שליטה על האירועים. המטח הזה כאמור היה הכבד ביותר מאז התחילה המלחמה בצפון. שגר. התגובה לא איחרה לבוא. צה"ל פתח במתקפה עצימה לעבר עשרות מטרות ברחבי לבנון. מתקני נשק, תחמושת ומשגרים הושמדו. אז חיל האוויר מפציץ עם כל הכבוד, אבל מה התשובה האמיתית? מה התשובה האמיתית לאותם המזרחים? צריכים להיכנס ולהכריע, לתת לאזרחים לחזור לבתים שלהם. ההסלמה החמורה היום בצפון היא עוד עליית מדרגה ואולי קדימון למערכה כוללת, שככל הנראה בלתי נמנעת בשלב זה עם ארגון הטרור חיזבאללה ששולט בלבנון. מלחמה שאולי תהיה הפתרון המהיר להחזיר את השקט ואת הביטחון לתושבי הצפון.